אסף, משחק אימון טוב, איך אתה מסכם את המשחק? אני חושב שהיה לנו משחק הכנה פנטסטי. זאת אומרת, כל מה שאנחנו מנסים להטמיע במהלך מחנה אימונים הולך ומתחיל לחלחל לתוך השחקנים. שיטת המשחק באה לידי ביטוי, סגנון המשחק שלנו. אני יחסית את האמת די מרוצה מהמשחק שלנו. כמובן שאני חושב שאנחנו אולי טיפה קצת להוציא ממנו יותר, זה נשמע חזירות, אבל אני תמיד מצפה ליותר גבוה. בסך הכל אני גאה מאוד בשחקנים שלי, אבל עדיין יש לנו עוד הרבה עבודה לפנינו. אתה חושש מהפציעה של גולן חרמון? אני סמוך ובטוח שגולן הוא איש חזק ויציב בשביל לחזור בהקדם האפשרי להיות איתנו, ואני סומך עליו בזה, בעיניים עצומות. מה יש לך להגיד לשני האוהדים שעשו את כל הדרך מארץ לפוזנן וברכבת הגיעו עד לפה לעודד? זה מה שיפה בקהל שלנו. זה רק הקהל של קטמון יכול לעשות, וזה מרגש אותנו באמצע חימום, שומע שירי ירושלים פה בפולין. אני שמח מאוד, ואני גאה בקהל שלי. טוב, כולם גאים בך, שיהיה בהצלחה. תודה.